שיעור לישועה ולחזרה בתשובה של יגאל בן זהבה ורפואה שלמה של הרב שלום בן ימנה. בשבוע שעבר התחלנו את המעשה השלישי בסיפורי מעשיות שנקרא מעשה מחיגר. וכל מי שחדש בשיעורים של הסיפורי מעשיות, אז רק נגיד את ההקדמה שבדרך כלל אנחנו אומרים, הקדמה קצרה, שהסיפורי מעשיות זה סיפורים שרבנו סיפר לנו, והם בדרך משל ורמז באים ללמד לנו דברים ויסודות מאוד עמוקים על המציאות ועל החיים של כלל ישראל ושל כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי. לכן כמה שאנחנו עוסקים ולומדים את הסיפורי מעשיות, באמת זה עדיין, כך אומר רבי נתן, כטיפה מן הים בעומק החוכמה שרבי נחמן כיוון בסיפורים האלה. ושבוע שעברתי התחלנו את הסיפור ומובא בתחילת סיפור, המעשה השלישי שנקרא מעשה מחיגר, מעשה בחכם אחד שהיו לו בנים, וקרא להם לפני מותו, וציווה אותם להשקות אילנות. אומר שהעיקר, עיקר העשייה של האדם בעולם הזה זה להשקות אילנות, ואחר כך נפטר אותו חכם, והניח בן אחד חיגר. חיגר הכוונה שיש לו בעיה ברגליים, ורבנו אומר, הוא יכול לעמוד, אבל הוא לא יכול ללכת. והאחים שלו היו עוזרים לו, נותנים לו כדי פרנסתו, היו עוזרים לו, עד שהוא קיבץ, נשאר לו, ממה שהם נתנו לו, נשאר לו עוד קצת, והוא חסך את כל מה שנתנו לו, עד שהוא החליט יום אחד, למה שאני אהיה תלוי באחרים, אני רוצה גם כן לעסוק לפרנסתי, לדאוג לעצמי. ואז הוא החליט שהוא ייסע למקום שנקרא לייפסיק, זה עיר מסחר גדולה בגבול גרמניה-פולין, והוא יעסוק במסחר, ולצורך זה הוא לקח לעצמו נאמן, הכוונה מישהו שייעץ לו ויעזור לו בדרך, זה נקרא נאמן, שהוא סומך עליו, הוא נאמן לו, והעגלה ובעל עגלה, ויצא איתם לדרך. זה למעשה תחילת הסיפור, ואנחנו עדיין לא השלמנו את כל הפרטים של תחילת הסיפור. בשבוע שעבר דיברנו, דבר ראשון, נזכיר את זה בקצרה. מדוע, קודם כל, למי זה רומז החכם, מי זה החכם ומי זה הבנים של החכם? החכם זה הצדיק, והבנים של החכם זה כלל נשמות ישראל, שכמו שהבנים צריכים לקבל מהאבא, כך אנחנו צריכים לקבל מהצדיק דרך, הבנה, חוכמה, עצות, איך אנחנו יכולים להסתדר נכון בעולם הזה. כוונה איך לחזור בתשובה, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא וכן הלאה. שבוע שעבר דיברנו מדוע בסיפור הזה, רבנו קרא לצדיק בשם החכם. ובאמת, בכל סיפור אנחנו רואים שרבנו מכנה את הצדיק באיזשהו כינוי אחר, כי הוא מופיע הרבה פעמים בסיפורי מעשיות. ויש סיבה בכל מקום למה הוא קורא לו דווקא כך. פה הוא קורא לה הצדיק בשם החכם על שם עניין החוכמה, הזכרנו את זה, כי רבנו שואל בליקוטי מוהר"ן, מדוע פלוני, בכל דור ודור, הוא ראוי להיות מנהיג עם ישראל ולא מישהו אחר. מדוע בדור של משה רבנו? משה רבנו המנהיג של עם ישראל. מדוע בדור של יהושע בן נון, דוד המלך? מה הסיבה? זו שאלה שרבנו שואל בליקוטי מוהר"ן. אז לכאורה, אנחנו היינו אומרים, לפי החינוך שלנו היום, היינו אומרים, מה השאלה בכלל? הוא זכה בבחירות, הוא הפוליטיקאי, מספר אחד. אבל כמובן, שפוליטיקה זה משחק, זה צחוק כזה. זה מי יודע לשקר, לרמות, לסחוף אנשים אחריו יותר, אז הוא הופך להיות ראש ממשלה. אבל באמת אין לזה שום קשר למנהיגות האמיתית של עם ישראל. המנהיג של עם ישראל זה עניין אחר. אבל הוא אומר, מה צריך המנהיג שיהיה לו, שהוא באמת ראוי להיות מנהיג? אז הוא אומר רבנו, שהמנהיג צריך שיהיה לו חוכמה שאין בשאר העם. כי אם אין לו איזו חוכמה מיוחדת, למה דווקא הוא יהיה המנהיג ולא השני יהיה מנהיג? כל מה שהמנהיג של עם ישראל זה ללמד אותנו דרכי חיים. ועצות והדרכות להתנהג נכון בעולם הזה, אז אם אין לו חוכמה מיוחדת, אז כל אחד יכול להיות למעשה המנהיג. לכן הוא באמת מובא בספרים הקדושים, בפרט בספרי המקובלים, שכל אדם שמתמנה על ידי הקדוש ברוך הוא להיות מנהיג של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מאיר לו הערה רוחנית מיוחדת שעל ידה הוא באמת יכול להנהיג את עם ישראל. וההערה הזאתי, שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, ההערה הזאת זה שהצדיק יכול להבין כל יהודי ויהודי, לדעת את מקומו ברוחניות, הכוונה לדעת את מקומו האמיתי
ולנו צריך להגיע, והוא יודע איך להדריך אותו, הוא יודע איך לכוון אותו. כי אם אין לו את כל זה, הוא לא באמת מנהיג של עם ישראל, אולי הוא פקיד שיכול לעשות סדר במשרדים של הממשלה, אבל זה לא משהו מעבר לזה. מנהיגות אמיתית זה, כתוב איזה בתורה, משה רבנו אומר בפרשת פנחס, ספר במדבר, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, יפקיד איש על העדה אשר רוח בו, אשר יוציאם ואשר יביאם. מה זה איש אשר רוח בו? אומר אור החיים הקדוש, איש אשר רוח בו, שיש לו, זה נקרא מדרגת הנשמה והרוח הכללית של עם ישראל, הוא מבין כל יהודי, הוא יודע איפה כל יהודי נמצא, הוא מוציא אותו, אשר יוציאם אשר יביאם, מוציא אותו משערי תומה, מכניס אותו לתוך שערי קדושה. זה נקרא ההנהגה האמיתית. אז העיקר ההנהגה זה על שם החוכמה. על שם החוכמה נאמר, כתוב באחד מספרי גדולי המקובלים, על אשר שמו והחלמה, כתוב, וישב שלמה על כיסא השם. מה זאת אומרת? שלמה המלך ישב על כיסא השם. איזה מין משמעות יש להגיד את המילים האלה? זה כתוב בפסוק, בספר מלכים. איזה משמעות יש להגיד ששלמה המלך ישב על כיסא השם? אז מסביר, על אשר שמו והחלמה, שכיסא השם זה נקרא החוכמה שהקדוש ברוך הוא השפיע לשלמה כדי שיוכל להיות מלך על עם ישראל. ושלמה המלך ראה כל פרט ופרט בבריאה, כל יהודי ויהודי, כל נשמה ונשמה, בדיוק מה התכונות שלה, מה השורש שלה, מה כל המקום שבו היא נמצאת, ולכן הוא יכול למלוך על עם ישראל. זה יסוד ראשון שדיברנו, לכן המנהיג של עם ישראל, הצדיק נקרא בשם החכם, על שם החוכמה המיוחדת, שמשמיים משפיעים על הצדיק, על המנהיג, כדי שיוכל להנהיג את עם ישראל. לאחר מכן, אמרנו, הבנים זה כלל ישראל, והגיבור בסיפור, אנחנו רואים לכל אורך הדרך, שהגיבור בסיפור הוא נקרא החיגר. ובהמשך אנחנו נראה שבעצם עליו עובר כל הסיפור, עליו עוברים כל התיקונים, בסוף הוא גם זוכה להבריא מאוד ברגליים, לא רק שהוא זוכה להבריא ברגליים, הוא זוכה עד רבה. מתכלית הירידה לתכלית העלייה. אבל בשבוע שעבר קצת הערכנו בכל הנושא הזה שנקרא החיגר. מהו החיגר? מכיוון שהנושא הוא קצת עמוק, אנחנו פה קצת נחזור וטיפה נעריך קצת יותר בעריכות, נסביר את כל נושא של המושג שנקרא חיגר. הכוונה למה מרמז עניין החיגר, וזה דבר ש... צריך ללמוד אותו מאוד מאוד לעומק וגם להתבונן בו, כל אחד צריך להתבונן בו, כיוון שכמעט כל החיים שלנו עוברים סביב הנקודה הזאת של החיגר. אז יש לנו הרבה מאוד התמודדויות עם הנושא של החיגר, שרבנו אומר, קורא לגיבור של הסיפור, הבן החיגר, זה כוונה כמעט כל יהודי בדור שלנו הוא בבחינת הבן החיגר. לכן זה מאוד שייך לנו הלכה למעשה. אז קצת בזה, קצת נפרט יותר. למרות ששבוע שעבר, כמעט חצי שעה דיברנו על זה, אבל עם כל זה נחזור על זה ונוסיף עוד דברים בדבר. כדי להבין את, מה זה המושג, בעומק הדבר, מה זה העניין של החיגר, נזכור יסוד גדול שרבנו הארי כותב, ולאחר מכן הבעל שם טוב מוסיף על היסוד הזה. רבנו הארי כותב, מבשרי יחזה אלוקה. בספרים של רבנו הארי זה חוזר הרבה פעמים, שהוא אומר את המושג הזה, מבשרי יחזה אלוקה. מה כוונת רבנו הארי שהוא אומר את זה? אומר רבנו הארי, כל העולמות, מהעולם העליון ביותר עד העולם התחתון ביותר, כל העולמות כולם הם כדמות גוף האדם. ויש בזה דיוק מאוד מאוד גדול. למעשה זה פסוק בתורה, שהקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם, הוא אמר, בצלמנו כדמותנו נברא נעשה אדם. מה זה בצלמנו כדמותנו נעשה אדם? מה כוונת הדברים? מה זה צלם ודמות של הקדוש ברוך הוא? בצלמנו כדמותנו. בפשטות, בצורה הפשוטה ביותר, זה כתוב בזוהר ובעוד ספרים, שצלמנו ודמותנו שכתוב בתורה, זה הכוונה סדר כל העולמות. מהאין סוף עד העולם שלנו, יש כמה וכמה עולמות רוחניים, שלומדים את זה הרבה בזוהר ובספרי המקובלים, לומדים את זה. כך האדם נברא, הגוף של האדם הוא העתק, ממש העתק של העולמות הרוחניים. אם יש לנו ראש, גוף, רגליים בכלליות, אז יש בעולמות, עולם שנקרא עולם הראש, עולם הגוף, עולם הרגליים, יש העתקה. כמובן שצריך ללמוד את זה לעומקם של דברים. זה אומר, את היסוד הזה אומר רבנו הארי הקדוש. בא בעל שם טוב והוסיף עוד דבר אחד. ברוך אתה אדוני למלך העולם שכוחו גבורתו מלא עולם.
הבעל שם טוב בא והוסיף עוד יסוד על הדבר הזה, והבעל שם טוב אומר, לא רק מבשרי יחזה אלוקה, אלא גם מנפשי יחזה אלוקה. זאת אומרת, לא רק הגוף של האדם זה כדמות כל העולמות, אלא גם העולם הרוחני של האדם. זאת אומרת, הנשמה של האדם גם כן נבראה באופן כזה כדמות כל העולמות. לכן, כשאנחנו לומדים מתוך ספרי המקובלים ומתוך ספרי החסידות את מבנה העולמות, אנחנו יכולים ללמוד הרבה הרבה מאוד למעשה על תורת הנפש הכי אמיתית, הכי נכונה, הכי מדויקת של האדם עצמו. הידוע, מי שמכיר את זה קצת, למעשה כל ספרי כל המחקרים של הפסיכולוגיה והפסיכיאטריה וכל מיני פילוסופיות, כולם רוצים להבין את נפש האדם. אחד הדברים הקשים ביותר זה להבין בדיוק את נפש האדם. נפש האדם זה מסתורי. רואים קצת, כל אחד הבין קצת, כל אחד ראה משהו, אבל לראות תמונה כללית, האדם לא יכול לראות. אבל באמת, מתוך התורה, מפנימיות התורה, מתוך ספרי הקבלה והחסידות, אנחנו יכולים ללמוד את מבנה הנפש של האדם בצורה מאוד מאוד מדויקת. מדוע? כי התורה, מבחינה מסוימת, התורה זה נקרא הוראות יצרן. מכירים, זה משל ידוע, יש מכונת כביסה הכי משוכללת בעולם. אף אחד לא יודע להפעיל אותה. כדי להפעיל אותה, מה צריך לעשות? צריך פשוט להגיע ליצרן שיגיד לנו את ההוראות. הוא ייצר את זה, הוא יודע. מי שייצר את המכונה הוא היחידי שיודע בדיוק איך להפעיל את המכונה. גם האדם זה מכונה הכי משוכללת בבריאה. צריך ללכת ליצרן. התורה זה הוראות יצרן. התורה למעשה מגלה לנו בדיוק את כל מבנה וכל כוחות והמורכבות של האדם. זה הכל כתוב בתורה. אז גם בתורת הנפש למעשה יש הוראות יצרן. לא רק הוראות יצרן, גם יש גם הסבר מפורט איך זה בנוי. אז זה שני דברים, איך זה בנוי ואחר כך גם איך תפעיל את זה בצורה הנכונה ביותר. כך למעשה את זה אומר הבעל שם טוב, שכל העולמות, כל הקבלה, כל הזוהר, כתבי רבנו ארי, הכל זה מנפשי איך זה אלוקה. אתה יכול ללמוד על זה הרבה מאוד דברים שקשורים לתורת הנפש. בכלליות, יש בזה הרבה מאוד פרטים, אנחנו נדבר כרגע בכלליות. יכול להיות שבהמשך קצת נראה עוד יותר בפרטיות. כמו שהגוף מחולק לשלושה חלקים כלליים שדיברנו קודם, שהם כנגד הראש, החזה זה נקרא מהגרון עד לטיבור, זה מה שאנחנו אומרים עכשיו, זה דברים שהם מאוד מאוד כתובים בספרים הקדושים, עד הטיבור, והעיקר של החלק של החזה זה כמובן הלב, ומהטיבור ומטה זה נקרא הרגליים. השלושה חלקים האלה שהגוף מחולק, כך גם הכוחות והמציאות הרוחנית שבאדם מחולקת לשלושה חלקים האלה. ובספרי הקבלה איך זה נקרא? נפש רוח נשמה. נפש כנגד הרגליים, רוח כנגד האזור הזה, נשמה כנגד הראש. אז למעשה כל המציאות הרוחנית שלנו, או אם נדייק מאוד, כמעט כל המציאות הרוחנית שלנו, כי יש עוד כמה כוחות רוחניים שאנחנו לא מדברים עליהם מכיוון שהם מאוד עליונים, ורק יחידים זוכים להם, אז לכן אנחנו לא מציינים אותם. אבל רוב בני אדם, ואנחנו בוודאי בתוך הרוב הזה, לנו יש שלושה חלקים עיקריים שבאים לידי ביטוי, שזה נפש, רוח, נשמה. נזכיר, נפש כנגד הרגליים, רוח כנגד האזור הזה, נשמה כנגד הראש. המושגים נפש, רוח, נשמה, מן הסתם הרבה הרבה ראו את זה בספרים. כמעט כל ספר בחסידות או בפנימיות התורה מזכיר את המושגים האלה, נפש רוח נשמה. אבל אנחנו שואלים שאלה, איך הנפש רוח נשמה מתגלה בתוכנו? איך האדם יזהה, עכשיו אני, יש לי אור של נפש, או יש לי אור של רוח, או שיש לי אור של נשמה. מה החילוק בין זה לזה? שבוע שעבר דיברנו שבאמת זה שלוש מיני חיות שונים לגמרי במהותם, ושלושתם מאירים בתוך האדם. לפעמים החלק הזה יותר, לפעמים החלק הזה יותר, כל אחד לפי בחינתו, אבל השלוש בחינות האלה, נפש, רוח, נשמה, הם שלושתם מאירים בנו, וזה כל החיות שלנו מסתובבת, בעצם כל החיים הפנימיים של האדם, למעשה מסתובב סביב העניין של נפש, רוח, נשמה. מה זה נפש? נפש, דיברנו על זה שבוע שעבר, נפש הכוונה כל עולם הרגש והתאווה של האדם. נפשי יביטך בלילות. אתה נפשי התאהבתה, לכן מכאן אנחנו לומדים שעניין הנפש זה קשור לתאווה, נפש זה גם קשור לעולם הרגש של האדם.
זאת אומרת, לפעמים האדם מרגיש אהבה, שנאה, קנאה, כעס, הקפדה, עצוב, מפחד. כל מה שעובר לנו בלב, אנחנו שואלים את השאלה, מה קורה לנו בלב שלנו? הלב שלנו זה איזה מין מכונה שמייצרת רגשות? התשובה היא לא. הלב שלנו זה לא מכונה שמייצרת רגשות. הלב שלנו זה כלי שמקבל אור של רגשות מלמעלה. והאור הזה, להרגיש דברים, זה אור שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו, משפיע עלינו מלמעלה, שנקרא אור הנפש. שלכן, כל דבר שאנחנו מרגישים, זה למעשה הערה שהקדוש ברוך הוא השפיע עלינו. אנחנו רואים שיש אנשים שהם מאוד מרגישים דברים, מאוד רגישים. ברגע אחד הם מאוד נכנסים לסערת רגשות וכן הלאה. לעומת זאת, יש אנשים שהם מאוד, מה שאנחנו קוראים קרים. כמעט לא מתרגשים משום דבר, לא מתפלים משום דבר. למה זה ככה ולמה זה ככה? הסיבה היא, לפי איך שהקדוש ברוך הוא מהיר באדם. יש אנשים שהוא מהיר בהם הרבה אור של נפש, יש אנשים שהוא מהיר בהם מעט אור של נפש. אחד הבעיות הגדולות בשלום בית זה, שיש צד אחד, אחד מהבני זוג, הוא מאוד רגיש ומרגיש, והשני לא רגיש ומרגיש. אז מי שהוא רגיש, הוא תמיד אומר על הצד השני, הוא לא אומר לי מספיק שהוא אוהב אותי, או זה, אני לא יודע, אישה אומרת, בדרך כלל אישה יותר רגש, היא אומרת, בעלי לא אומר לי שהוא אוהב אותי. אז הוא לא מבין, הוא קר, אז הוא לא מבין. מה את רוצה שאני אגיד לך שאני אוהב אותך? את לא זוכרת, אחרי החתונה אמרתי לך אני אוהב אותך, שיש שינוי אני אודיע לך, בינתיים הכל בסדר. היא אומרת לו, שיש שינוי, אם אתה לא אומר לי 5 פעמים ביום שאתה אוהב אותי, אז אני במצוקה, כי אישה צריכה לשמוע שבעלה אוהב אותה. אבל מי שאין לו את האור של הרגשות בתוך הלב, אז הוא לא מבין. מה, הכל בסדר, לא, אין שום בעיה, את בסדר, אני בסדר, אני אוהב אותך. היא אומרת לו, לא, אבל אתה חייב להגיד לי את זה. אז זה הבעיה, שהוא לא מבין, למה צריך להגיד לה את זה? לפני כמה ימים כבר אמרתי לך, מה זה משנה עכשיו? אז זה נתנו ככה קצת בבדיחותה, נתנו, מה זה ההערה של הרגש. לאחר מכן, זה לכן, כל עולם הרגשות שלנו, ועולם התאווה שלנו, הכל זה הולך סביב, זה נקרא הערת הנפש. יש מדרגה יותר גבוהה, היא נקראת, ואחר כך בהמשך גם נבין למה היא נקראת יותר גבוהה. יש הערה קצת יותר גבוהה, והיא נקראת הערת רוח. רוח היא כנגד החזה, מהגרון, מה שאמרנו עד הטיבור, שזה נקרא גוף האדם, היא כנגד גוף האדם. מה זה הערת הרוח באדם? זה הערת השכל. השכל באדם, זה אם נתבונן, השכל זה כוח אחר לגמרי לגמרי מהרגש. יש בו, תכונותיו של השכל שונים מאוד מאוד מהרגש. הרגש הוא חם, הוא חוויה, הוא אדם מרגיש. לעומת זה, הרגש לא יכול להניג את עצמו. למה? כשיכול שאדם הוא יותר מרגיש ורגיש, ובפרט שעכשיו יש לו איזושהי התעוררות גדולה של רגשות, באותו זמן, בדרך כלל מה קורה לאדם? אין לו שכל באותו זמן. הכוונה, מה גם אין לו שכל? הוא לא יכול לשפוט דברים נכון. השכל הוא יכול ללמוד. השכל יכול להבין דברים. השכל יכול לשפוט בין טוב ורע, בין אמת ושקר. והלב, הרגש, לא יכול לשפוט את כל זה. אבל מצד שני, השכל הוא מאוד קר. הוא מאוד, אין בו חוויית חיים. לכן, הם משלימים זה את זה. השכל והרגש משלימים זה את זה. זה הבחינה שנפש ורוח חייבים תמיד ללכת ביחד. השכל צריך, תפקידו של השכל, זה לדעת את האמת, לדעת את הדברים הטובים ולבחור בדברים הטובים, ולאט לאט להנהיג את עולם הרגש שלנו. זה למעשה, בהמשך אנחנו נראה שזה אחד התיקונים הכי גדולים באדם זה, בעל התניא כותב שלא נברא השכל בטבעו אלא להנהיג את הלב. הכוונה את עולם הרגש. זה התפקיד של השכל באדם. זה כנגד, זה נקרא רוח. אז אמרנו נפש זה רגש, רוח זה שכל, ויש נשמה שזה עוד יותר גבוה. מה זה הנשמה? הנשמה זה חלק רוחני, כוח בתוכנו, שהרצון של הנשמה זה להידבק בדברים יותר עליוניים, מופשטים מכל מציאות העולם שלנו. חייב שיהיה בתוך האדם איזשהו רצון, איזשהו כוח, איזשהו מבחינה שהוא נמשך בעצם להתפשט מענייני העולם הזה. כי אם לא, אז האדם הוא, כל החיים שלו רק שקוע בתוך העולם הזה. חייב להיות משהו שמעבר לזה. אנחנו בבוקר, בברכות השחר אנחנו אומרים, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי.
אתה וראתה, אתה יצרתה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על חלק הנשמה שבתוכנו. מהו חלק הנשמה שבתוכנו? החלק ששואף ורוצה, כמו שאמרנו, להגיע לאיזה מציאות אחרת לגמרי, שהיא לא יכול, אי אפשר להגיע בשלמות בעולם הזה, כי אנחנו בתוך גוף. אבל יש בתוך האדם השאיפה והרצון להתפשט בעצם מכל מציאות העולם הזה. לכן יש אנשים אוהבים ללכת לים, אפילו בפרט שיש חורף, רק להסתכל על האין סוף ים, יש, אני נותן לזה קצת, קצת גורם לאדם להתפשט מכל מציאות העולם הזה. אמרנו פעם, אמרתי את זה פעם למישהו, שדווקא בתל אביב טוב לעשות את זה, למה? אתה יושב על שפת הים בתל אביב, אז אתה מסתכל על הים, ומאחוריך כל העיר וכל העניינים של העולם הזה. אז זה בחילה גדולת שאתה עוזב. אתה עוזב את העיר, והפנים שלך מסתכלות עכשיו אל האין סוף, אל ההתפשטות. אז זה, יש בתוכנו את הצורך, את הכוח, את הרצון הזה, וזה למעשה הערת הנשמה. אילו לא היה לנו הערת הנשמה האחרת, אנחנו לא היינו יכולים להסביר איך יהודי 120 שנה, שלוש פעמים ביום מתפלל שחרית מנחה ערבית. בוא נתבונן בזה. שלוש פעמים ביום, בן יהודי, בא ועוזב את הכל, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, באותו נוסח, באותו טקסט, ש-120 שנה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא נמאס לך, מאיפה יש לך את הכוח הזה, שלוש פעמים ביום, לעזוב את הכל, ללכת לדבר, ראית פעם את הקדוש ברוך הוא, שמעת אותו, הרגשת אותו, חווית איזה להרגיש בלב משהו, כן מרגישים. אבל לא ראינו, לא שמענו, לא בחושים שלנו, לא חלק הוא לא גר באיזה שכונה שאנחנו לא יודעים. איך יש לנו את הכוח ללכת לדבר איתו? זה נקרא אור הנשמה. זה הבחינה של הנשמה שבתוכנו, שיכולה להתחבר עם מציאות מופשטת לגמרי. זה בכלליות שלושה חלקים שיש באדם, נפש, רוח, נשמה, רגש, שכל ורוחניות ורצון להתפשט מהעולם הזה. בכל אחד מהשלושה חלקים האלה יש טוב ויש רע. העבודה שלנו, אנחנו באנו לעולם לברר את הטוב מהרע. זאת אומרת, יש טוב ורע ברגש, יש טוב ורע ברוח, ויש טוב ורע בנשמה. אבל לכל אחד מאיתנו, ברוך השם, יש גם טוב ויש גם רע. באנו לעולם מורבבים עם טוב ורע בנפש רוח נשמה, ותפקידנו בעולם זה, על ידי התורה ועל ידי הצדיקים, לדעת איך לברר את הטוב מתוך הרע. לברר הכוונה, משהו טוב לאמץ אלינו, לחזק את זה בתוכנו, לקנות את זה, מה שרע לדחות את זה החוצה. וזה אפשרי. אפשר לעשות את הדבר הזה שלדחות את הרע החוצה. בהמשך אנחנו נראה יותר הלכה למעשה איך מקיימים את זה, לדחות את הרע החוצה. עכשיו נתבונן קצת מה הטוב והרע שיש בכל קומה. נתחיל מהנפש. אמרנו הנפש זה עולם הרגש. יש רגשות מאוד מאוד טובים, מאוד חיוביים, מאוד קדושים וטהורים. למשל, כל כוח האהבה זה כוח מאוד מאוד חיובי. אלא מה? צריך שזה יהיה אהבה שבקדושה. אהבה שבקדושה, אמרנו כמה וכמה פעמים, שאהבה שבקדושה למעשה זה שלוש אהבות. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. אז זה נקרא שלוש אהבות, אהבות שבקדושה. לעומת זה, יש אהבה, כוח אהבה יכול ליפול, כמו שאנחנו יודעים, לכל מיני בחינות מאוד מקולקלות של העולם הזה. אדם מתאהב בכל מיני דברים שהם רק הורסים אותו, לא בונים אותו בכלל. ויש פה בירור, לדעת, אהבה שבקדושה, אני לוקח אל עצמי, אני מתחזק בזה. אהבה לא אמיתית, אהבה שמביאה בעצם הרס וחורבן, ללמוד לדחות את האהבה הזאת. בכל הרגשה והרגשה יש את הטוב ויש את הרע. יש מידות שמטבעם הן יותר קרובות אל הצדדים הלא טובים, אבל גם בהם יש, תמיד יש איזה צד טוב. כעס והקפדה. בדרך כלל כעס והקפדה, ברוב המקרים, זה מידות שאנחנו צריכים מאוד לדחות אותן מאיתנו, להשתדל מאוד מאוד להשתחרר מהם. אבל לדוגמה יש כעס והקפדה שיכול להיות שבקדושה. שאדם כועס על מי שמבזה את התורה, או מי שמבזה את דרך האמת. אז פה קצת כעס מותר, קצת הקפדה מותר בדבר הזה. וכן הלאה, אז לכן, בתחום העולם הרגש שלנו, יש לנו רגשות טובים, יש לנו רגשות לא טובים. בתוך זה נוסיף עוד דבר אחד,
עוד נקודה, אמרנו קודם שבעולם הרגש, בעולם הנפש, מבחינת הנפש, יש גם את התאוות. יש תאוות שגם הם באים מצד הקדושה. למשל, יש לנו אפילו כתוב בשולחן ערוך, שלפעמים אנחנו מצווים על התאווה, כגון תאווה לאכול בשבת. כתוב שהיו צדיקים, זה מובא בגמרא, מובא בשולחן ערוך, שהיו צדיקים שהיו בערב שבת, והכוונה ביום שישי, לא אוכלים כדי שיכנסו עם תאווה של לאכול בשבת. למה? כי יש לנו מצווה לאכול בשבת, ועד רבה, תהנה מהאכילה, יש עניין שיהיה לך תאוות אכילה בשבת. לא הכוונה שעכשיו אדם יכין 8 תרנגולים ויגמור אותך בסעודה הראשונה של שבת. לא זאת הכוונה. אבל בכמות סבירה, אדרבה, תהנה, תכבד את השבת וכן הלאה. אז יש גם, אפילו התאווה, יש בחינה של תאווה שהיא בקדושה. אבל יש גם, מכיוון שהתאווה היא קרובה מאוד מאוד אל היצר הרע, לכן כולנו יודעים את זה, בדור שלנו זה לא דבר, זה לא סוד, זה לא מסודות הקבלה, שאחד הניסיונות הגדולים ביותר שלנו, זה הניסיונות של תאוות העולם הזה. אם זה התאווה הידועה, תאוות ממון, וכן הלאה, תאוות אכילה, וכן הלאה. אז איך אדם נופל לתאוות של העולם הזה? בספרי החסידות כתוב יסוד מאוד גדול בדבר הזה. ככל שאדם חלילה נכשל ברגשות שליליים, זה מביא אותו לתאוות חזקות של העולם הזה, תאוות מיותרות של העולם הזה. כשככל שאדם זוכה לתקן את עולם הרגש שלו, אדם זוכה גם לתקן את התאוות שלו. זה קשור זה בזה. התאוות והרגשות הם מאוד, מאוד קשורים בזה בזה. לכן החז"ל אומרים, למשל, גאווה. גאווה זה מידה, ברוב המקרים זה מידה מקולקלת. זה מידה שעד רבה. רבנו כותב שהעיקר התיקון שלנו בעולם זה להתרחק מהגאווה. גאווה זה, אני מתגאה, כן, ככה אדם מרגיש, אני יותר גדול וכן הלאה. מישהו רואה קשר בין גאווה לבין תאווה גשמית של העולם הזה? פשוט אנחנו לא רואים את זה. זה שתי דברים נפרדים, שניהם בעיות, אבל שתי דברים נפרדים. אומרים חז"ל, כל המתגאה כאילו בא לשת איש. שימו לב, זה כתוב בחז"ל, זה דברים מאוד מאוד עמוקים מה שחז"ל אומרים. ממידת הגאווה, אתה טיפול לתאווה הידועה שזה תאוות ניאוף. זה קשור זה בזה. מידת הגאווה קשורה במידת התאווה. לכן, כשאדם מתקן את מידת התאווה, את מידת הגאווה, ממילא הוא גם מתקן את התאווה הידועה. כי זה תלוי זה בזה. זה מחובר וקשור זה עם זה. זה כל מה שעכשיו אמרנו בכלליות, זה עולם הנפש, זה תיקון הנפש. בתיקון הרוח זה תיקון בעצם השכל, התיקון הדעות. בפשטות, בצורה הפשוטה ביותר, שאדם ידע להסתכל על האמת של החיים שלנו, של המציאות, אם זה בכלליות, אם זה בפרטיות, אין לנו משקפיים אחרות חוץ מן התורה. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל ניסיון. לכן, אפשר להגיד, רבנו אומר, על מה זה הדבר הזה, מה, להגיד אמת על הדבר הזה, זה רק הגדרה אחת. הגדרה אמיתית על הדבר הזה, זה רק הגדרה אחת, זה פלאפון. זהו, זה לא קומקום. אבל להגיד הגדרות, להגיד שקר על זה, יש אין סוף אפשרויות. זה קומקום, זה בלון, זה חללית, זה גלקסיה, זה חיידקים. אני יכול להגיד אין ספור דברים על הדבר הזה. אומר רבנו, האמת היא אחת, השקר, או אפשר הרבה הרבה להגיד דברים על השקר. זה להבין את החיים בצורה נכונה, איך להסתכל על הדברים, יש אין סוף אפשרויות, לכן אנשים מבולבלים. לפני 800, קצת יותר, בין 900 ל-1000 שנה, היה אדם שבעצם אם הוא היה חי בדור שלנו, מן הסתם הוא היה כבר מאושפז בברבנל, אדם לא, קצת לא נורמלי. יום אחד אמרו לו, תשמע, במדבר יש פטריות טובות. הוא הלך לאיזה מדבר, לקח פטריות, הלך שם, עבר כמה ימים עם המחלת נפש שלו, עוד כמה הזיות, חזר משם, היו קרוב למיליארד אנשים, הולכים אחרי התורה שהוא חזר עם הפטריות שם. מה זה? זה כל האסלאם. כל האסלאם זה איזה אדם שהוא קצת, היה קצת חולה נפש, גם אומרים ככה, שהוא לקח גם משהו, חזר עם דת חדשה, כולם מאמינים בו, כולם בטוחים שהטיפשים האלה בטוחים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל 72 בתולות, זה, עד לשם מגיע הדמיון שלהם, לא מעבר לזה, זה פטריה, הגיעה עד לשם, היא לא עברה, לא השיגה השגות מעבר לזה.
לפני זה, כמה שנים, כמה דורות לפני זה, היה איזה הזיות אחרות של כמה, זה לא, באמת זה לא האיש ההוא שהמציא את כל הנצרות. כל הנצרות זה לא מהאיש ההוא. הוא סתם, לא סתם, נפל, נכשל במשהו נכשל. אחרי בערך 100-200 שנה, מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של הנצרות, גם קמו כמה בעלי הזיות, לא ברור אם זה היה רק אישונים, אולי משהו יותר, ישבו ביחד ובאו לעולם עם נצרות. עכשיו יותר ממיליארד אנשים הולכים אחריהם, ובטוחים שזה האמת. באמת, אנחנו יודעים, זה הכל דמיונות. זה הולך להיות להם הפתעה. המוסלמי בטוח, אני הרוג יהודי, מחכה לי גן עדן. מה זה הגן עדן? איזה נחל עם 72 בתולות. מי שקצת יודע תורה, קצת ברוחניות, יודע שאין אין, אין דמיון יותר גדול מהדבר הזה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה, אבל הם, לא, הם אפילו לא מסוגלים להבין שיש דברים רוחניים יותר מהדבר הזה. בעולם הזה, כל זה נקרא הבירור בעולם הרוח. יש דתות, יש פילוסופיות, יש כל מיני רעיונות, אבל חוץ מהתורה, הכל דמיון. זה, העבודה שלנו זה לברר, בבחינת רוח, שזה בבחינת השכל, לברר איפה האמת ואיפה השקר. ולכן אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שנתה לנו תורת אמת, וחיי עולם נתה בתוכנו. כי באמת, רק מה שהתורה והצדיקים מגלים לנו, זה באמת האמת. אין אמת אחרת. לשום מוסלמי לא מחכים שם 72 בתולות. מחכים לו שם 72 מזיקים, הוא עוד לא יודע מה הולך לגבל שבה, שהוא מגיע לשבה. הוא בטוח, הוא הולך להרוג יהודי, הוא בטוח שהוא הולך עכשיו להיכנס לגן עדן, הוא לא יודע מה מחכה לו שם. אבל התורה מלמדת אותנו איפה האמת ואיפה השקר. זה היסוד של האמת בעולם. לכן אנחנו קוראים לתורה, תורת אמת, שהיא מלמדת אותנו את האמת, את האמת של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא, זה הבירור במדרגת השכל או הרוח. במדרגת הנשמה זה קצת יותר מופשט, וכמעט אנחנו לא נתקלים הרבה בדבר הזה. יש את זה, אבל אין את זה הרבה בדורות שלנו, שזה, יש בחינה של התפשטות מכל מציאות העולם הזה, אבל לא על מנת להתקרב לקדוש ברוך הוא. למעשה, איפה אנחנו היום מוצאים את הדבר הזה? בכתות המזרח. לפני כמה שנים ישבתי עם יהודי שהיה אחד המוחות הגדולים, כי הגיע לאיזו מדרגה מאוד גבוהה בכתות של המזרח, וישבנו כמעט לילה שלם, וניסיתי להבין מה הנקודה שלהם. אז הוא אמר, הוא דיבר איתי הרבה על העניין של ההתפשטות, להתפשט מהחומר, להתפשט מהגוף, וכן הלאה. אמרתי לו, בסדר. אוקיי, ויש להם טכניקות. יש להם טכניקות, הם אפילו יכולים ללכת באוויר, הם לשכב על מסמרים, יש להם שיטות שהם באמת מתפשטים מהגוף. אמרתי לו, התפשטת מהגוף. עכשיו, מה אתה עושה עם ההתפשטות הזאת? אומר, אני מגיע לאור. איזה אור? אומר, אין לנו הגדרה. יש אור, הגעתי אל האור. טוב, מה אתה עושה שם עם האור? אומר, אני חווה, מרגיש את האור. זה בסדר, ברוך השם, אז עשית טיול יפה. זה, היהודי מתפשט כדי להגיע למצב שהוא מקבל עליו עול מלכות שמיים. אנחנו לא מתפשטים, פועלים עם נקודת ההתפשטות, שהיום בעיקר זה בדרך של תפילה, יש עוד דרכים, אבל בעיקר בדרך של תפילה. אנחנו לא מגיעים בשביל להרגיש איזה חוויה, עשינו טיול באיזשהו מקום, או איזה מקום של אור. זה, והם לא יודעים מעבר לזה שום דבר. אין להם שום מושג, מתפשטים, מה עושים? עושים טיול וחוזרים בחזרה. זה הכל, אין להם שום משמעות של הדבר. אז אמרתי לו, גם ביהדות, גם על פי דרך התורה, יש מושג של התפשטות. נכון, יש כזה דבר. אמרתי לו, זה נקרא כוח הנשמה שבקרבנו. אבל העניין שלנו זה, שבעניין של הנשמה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא יותר. לקבל על עצמנו את המלכות של הקדוש ברוך הוא יותר. למשל, שהיו צדיקים, נביאים, שהיו מתפשטים מהגוף, והיו רואים ומגיעים לדברים רוחניים עליונים, הם היו מקבלים, משיגים מה שמשיגים, חוזרים למציאות הרגילה, כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר ממה שהיה קודם. זה לא עכשיו אנחנו עושים איזה מסע חווייתי, זה להבדיל, זה כמו שמישהו ייקח איזה סוג של סם, שעשה לו קצת הזיות, ובסדר, חווית, חוויה, טיילת. לכן גם קוראים לזה טיולים, לא? זה ככה זה נקרא. טריפים, מה זה טריפים? מסעות, עושים טיולים, מטיילים. אז אין לזה שום תכלית, אין לזה שום מטרה לדבר. להרגיש חוויה, לא מעבר לזה. אבל על פי התורה, על פי היהדות, ההתפשטות הזאת, היא לא נועדה בשביל איזושהי חוויה. היא נועדה בשביל שאנחנו נלמד, נקבל כוח
יותר לקבל על עצמנו את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אחרי שאדם מתפשט קצת וקיבל קצת הערה של הנשמה, אחרי זה הוא חוזר למציאות שלו כדי לקיים עוד יותר את המצוות, עוד יותר ללמוד תורה וכן הלאה. אז זה נקרא בירורים של בבחינת הנשמה. אז כמו שאמרנו בכלליות, יש בירורים בבחינת הנפש, בבחינת הרוח ובבחינת הנשמה. עוד פרט אחד נציין בזה, שיש חילוק גדול מאוד בדורות. הכוונה שהיו דורות שתפקידם היה יותר לברר בבחינת הנשמה, ואחר מכן ירדו הדורות ובררו בבחינת רוח, ועכשיו שאנחנו נמצאים בעקבת הדמשיכה, אנחנו נמצאים בבירורי מה שנקרא הרגלין, ולא רק הרגלין אלא הקוויים, ואנחנו צריכים לברר במקומות מה שנקרא בעיקר בעולם הרגש. המושג הזה של הבירור הזה, שהוא יורד מדורות ראשונים, הוא יורד עד הדורות האחרונים, לזה חז"ל קוראים ירידת הדורות. ירידת הדורות זה לא שאנחנו ירדנו בעצמנו שעשינו משהו לא בסדר, אלא הכוונה שהתפקיד של הבירור, ככה הקדוש ברוך הוא יכן סדר בבריאה, שבתחילת המציאות העולם והבריאה, יותר בירור בבחינת הנשמה, לאחר מכן יותר בבחינת הרוח, והדורות שלנו מאוד מאוד מבררים מבחינת נפש, ואפשר לראות את השינוי, את השינוי הגדול הזה בדורות, אפשר לראות את זה בכמה צדדים. לדוגמה, בדורות הראשונים, אנחנו אומרים דורות ראשונים, זה עד בניין בית המקדש השני, שאז בטלה נבואה מעם ישראל. לפני זה היה מושג של נבואה, נבואה, רוח הקודש, זה היה דרך בעם ישראל. דרך עבודה בעם ישראל, מי שרצה יכול להתקבל לבית ספר, לרבה, שמלמד איך, זה היה נקרא פרחי נבואה, היו לומדים איך להשיג את הנבואה, איך להשיג את הרוח הקודש, זה היה דבר מצוי בעם ישראל. אבל כשהקימו את בית המקדש השני, השתנה כל סדר הנהגת העולם, העולם עבר מבירור הנשמה לבירור הרוח, מבירור ההתפשטות, הנפשית, הרוחנית, אל בעצם בירור השכל. לכן אנחנו יכולים לראות, אין נבואה בעם ישראל, ורוח הקודש עוד היה בעם ישראל, אבל נבואה כבר לא היה בעם ישראל, אבל לעומת זה, מה מתגלה בתקופה הזאת, שזה בית המקדש השני ואחריו, מה מתגלה בעם ישראל? כל התורה שבעל פה. התורה שבעל פה, מה זה התורה שבעל פה? זה כל החריפות, הפלפול, העמקות, העיון של התורה, כל זה מתגלה מזמן בניין בית המקדש השני ואילך. כל זה נקרא בירור הרוח. הצד הקדוש והטוב שבעניין הרוח, זה למעשה העמקות, החריפות, החידוד הדברים על ידי כל השכל של התורה שבעל פה. יש עולם ומלואו, בתורה שבעל פה יש עולם ומלואו, והגמרא והמשנה והמדרשים וכל הספרים הקדושים, הם באים ללמד אותנו איך להתחבר עם הדבר הזה. אז לכן הדורות האלה היו מאוד מאוד חריפים, אנשי שכל מאוד מאוד חריפים, אנחנו לא מוצאים את זה בדורות שלפניהם, לא מוצאים כזה חריפות של תורה בדורות שלפניהם. מה כן אנחנו רואים? ספרי נביאים אנחנו מוצאים, ספרי חוכמת התורה אנחנו לא מוצאים. אין לנו ספרי חוכמת התורה מהתקופה הזאת. מדוע? כי הדורות ירדו מבחינת בירור נשמה לבחינת בירור הרוח. לכן כל המציאות של העולם השתנתה בעקבות זה. בדורות האחרונים ירדנו לבחינת הנפש, ועכשיו אנחנו מתחלקים. ברגע שמגיעים לרגליים זה כבר חבלים, מתחלקים עליהם עד לעקביים, ואז יורדים למה? לבירור עולם הרגש. היום אנחנו בעיקר עוסקים בבירור עולם הרגש. למשל, קצת לראות את הדברים, יש ספר שהרמב״ם כתב תשובות על קושיות שהיו בדורו. הספר נקרא מורה נבוכים. אני רוצה להראות דרך לכל מי שנבוך. היום כמעט כל אחד בדור שלנו שיקרא את הספר מורה נבוכים לא יבין בכלל מה הרמב״ם טרח לכתוב תשובות לקושיות שהיום אנחנו לא יודעים מה הקושיות האלה. וגם שאם כבר מישהו נתקל בקושיות האלה, הוא אומר, את מי זה מעניין בכלל הקושיות האלה? איזה מין סוגים של שאלות פילוסופיות, האם לחיות ככה, להסתכל על הדברים ככה? בדור שלנו, למי אכפת? תן את הביס לי הכי טוב, מה אכפת לי בכלל בקושיות הפילוסופיות שלך? מי רוצה עכשיו איזה? מישהו מעלה אותו, זה? מה הרמב״ם, הקודש הקודשי, בלך וטרח בכלל לכתוב את זה? רק באמת, מה התשובה לדבר? הדור של הרמב״ם עוד עסק בבירור הזה.
בבירור של קומת השכל, את אותם זה היה מעניין באמת הדברים האלה. היום אותנו, מי זה מעניין אותו בכלל את הדברים האלה? זה, מישהו יצא לו בחודש האחרון להתחבד באיזו שאלה פילוסופית? למי אכפת לך משאלות פילוסופיות? מה שאכפת לנו זה היום העולם הזה, שיסתדר טוב העולם הזה. שהמזגן יהיה בדיוק על הטמפרטורה הנכונה. המזגן על הטמפרטורה הנכונה, הקפה יש בו מספיק סוכר, מעין עולם הבא. אדם יכול היום לשיר, מעין עולם הבא. מה אכפת לי עכשיו משאלות פילוסופיות? אז זה הירידה מהרוח אל הנפש. זה הירידה לבירור עולם אחר לגמרי, שנקרא עולם הרגש. בעולם הרגש זה כבר מציאות חדשה לגמרי, אחרת לגמרי, וכל יום ויום היא מאוד מתחדשת. מדוע? כי אנחנו יורדים, אנחנו עכשיו בעקביים, שם יורדים, שיורדים שם זה באמת מאוד מאוד לא פשוט, הירידה למקום הזה, כי שם יש עוצמות של רגשות. כדי לברר את הטוב מהרע, הקדוש ברוך הוא עושה שם הרבה פעמים בתוכנו, בתוך האדם, רוחות שערה, ורוחות שערה בתוך עולם הרגש. רגע אחד האדם מרגיש שהוא אוהב את כולם, האהבה הכי גדולה, רק תן לי לתת ולעשות חסדים וכן הלאה, שעתיים אחרי זה הוא אומר, מזל שאין לי אקדח ביד. אני לא יודע מה הייתי עושה איתו עכשיו, אני לא יודע כמה אנשים הייתי יורה בדרך, עד שאני אגיע לקיוסק, שאני אקנה שם איזה בקבוק שתייה רק להסיח את הדעת. אז שימו לב, כמעט כל הדור שלנו מצוקות רגשיות, משהו חדש. היום הרטלין והקלונקס, או הגרס, כולם צריכים את זה, רק להירגע, רק תרגיע אותי במשהו. אמרתי היום למישהו, תשאל את סבא שלך אם הוא יודע מה זה רטלין. אמרתי לו, יש לו סבא מבוגר קצת. אז מישהו שמדבר עם אדם מבוגר, מ-70 ומעלה, הוא מדבר איתו על המציאות של העולם הזה, הסבא אפילו לא מבין בכלל מה מדברים פה. רגישים, עצבנים, מפחדים, חרדות, עצבויות, דיכאונות. סבא אומר, מה? איזה מין זה, מה, אתם השתגעתם? אני יודע, היינו קמים בבוקר, מתפללים, הולכים לעבודה, חוזרים בערב, מנחה ערבית, אוכלים עם האישה ארוחת ערב, הולכים לישון, קמים בבוקר. מה זה כל השיגונות האלה? כל זה נקרא ירידת הדורות לעולם הרגש. לברר את עולם הרגש. זה אפשר לראות היום, אין כמעט אדם בדור שלנו שאין לו איזה מצוקה רגשית. אין כמעט כזה מציאות. מה זה הולך? או כעסים והקפדות, או עצבויות ודיכאונות, או חרדות. כמעט כולם עושים טיול שם, בשטח הזה. או עצובים, או אחר כך כועסים, או אחר כך מפחדים. הכל זה מין טיול כזה בעולם הרגש. אמרנו את זה קצת בבדיחותה. בעומק הדבר, מה עומקם של הדברים? הקדוש ברוך הוא, זה בעצם תחום העבודה והתיקון שהקדוש ברוך הוא נתן לדורות שלנו. לברר במקומות האלה. לברר במקומות האלה. וזה נקרא בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא פגם הרגלין. פגם הרגלין. עכשיו נחזור לסיפור שמה שרבנו אומר, מעשה מחיגר, כל העניין של המעשה מחיגר, רבנו כתב את זה לכל הדורות עד ביאת משיח צדקנו. בפרט לדורות שלנו שפגועים, פגועים ברגליים. הרגליים, איך אומר רבנו? הוא יכול לעמוד אבל הוא לא יכול ללכת. כשעולם הרגש של האדם לא מתוקן, אדם לא יכול ללכת ברוחניות, הוא לא יכול להתקדם, להתחזק, להתקדש, הוא לא יכול. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תתקן את עולם הרגש, וכפי תיקון עולם הרגש, ככה תוכל גם להתקרב אליי. כי אבא עתליה, זה העבודה של הדורות שלנו. לכן כל הסיפור בא ללמד אותנו בעצם יסודות של תיקון עולם הרגש שלנו, שזה בעצם תיקון החיגר. לכן החיגר הוא הגיבור, כי זה הדורות שלנו. דיברתי עם איזה ידיד שלי, שהוא פסיכולוג, אמר לי, היום כל הדור, כולם יש להם בעיות רגשיות, אין כזה דבר. היום כמעט כל יום נפתח איזה סדנה, שיטה חדשה לטיפול רגשי. למה? כולם סובלים בעולם הרגש שלהם. וזה כמו שאמרנו, לפני כמה שנים, מי היה יודע בכלל מהדברים האלה? זה היום כמעט 30-40% מהילדים, לא, הרבה בכיתה לא מתחיל את השיעור בלי זה. יוסי, לקחת רטלין, בואי שלה, לקחת רטלין, שמואל, קלונקס, לקחת היום בבוקר. לא, הוא לא מתחיל את השיעור הרבה. הוא יודע, מניסיון הוא יודע, אין מה להתחיל את השיעור. הם הולכים לזרוק עליי חפצים, לזרוק איזה רימון, לראות פה באקדחים. אין טעם איזה, אין טעם להתחיל שיעור אם הם לא לקחו את הכדורים. כל העולם כולו רגשי, סוער, עצבני וכן הלאה.
לכן, זה, באמת, זה המקום שלנו. וזה העבודה, זה העבודה שאנחנו צריכים ללמוד איך לעבוד אותה. כי אשרי מי שזוכה להתחבר עם עצה ודעת נכונה, איך מתמודדים עם כאלה דברים? איך אנחנו מתמודדים? ואדם לא יודע את זה בקלות, במקום האלה, בקלות הוא נסחף למקומות נפשיים ורגשיים במצוקות נוראיות מאוד. אנשים רצים היום לתוך מרוב הכאב, הם כבר לא יודעים מה לעשות. אנשים רצים לכדורים, רצים לסמים, רצים... רק מה זה? למה הסיבה? לא יכולים לסבול את הכאב שבתוכם. את המצוקה, הם לא יכולים לסבול. הם רצים לאיזשהו פתרון. רק תן לי פתרון, איך לפתור את זה. אז זה, למעשה, זה העניין של החיגר. זה כל העניין של החיגר, זה ללמד אותנו איך לפלס דרך נכונה, להגיע לתיקון עולם הרגש שלנו. וזה נקרא תיקון הנפש. ובאמת, יש בזה קושי מאוד גדול, כי מאוד קשה לעשות סדר בעולם הרגש שלנו. העולם הרגש שלנו זה עולם, כמו שאמרנו, הוא חווייתי, זה אש, זה רגשות, מאוד מאוד קשה לעשות שם סדר, ולכן התיקון הוא באמת תיקון מאוד מאוד קשה, אם אין לנו הדרכה. אם יש הדרכה, אז אנחנו יכולים, אפשר לעשות הכל, אבל בלי הדרכה אי אפשר. לפני שבועיים הזכרנו, כתוב בפרשת תולדות, שיעקב ועשיו נולדו, אז כתוב שבידו אוחזת בעקב עשיו. מה זה בידו אוחזת בעקב עשיו? זה היד של הצדיק. יעקב אבינו זה הצדיק, העקב של עשיו זה העקבת הדמשיכה, זה הדורות שלנו, זה גלות אדום נקרא, גלות עשיו, גלות אדום, שזה התגברות עולם הרגש. התורה אומרת לנו מתחילת ההולדה של יעקב ועשיו, מה התיקון? וידו אוחזת בעקב עשיו. אומר הזוהר הקדוש, אל תקרא ידו אלא יודו, אל תקרא ידיו אלא יודיו. העניין של היד מרמזת על האות יוד, לכן זה ידו, זה אותיות יוד, ומה זה היוד של יעקב? היוד של יעקב, לכן גם יעקב נקרא על שם זה, יוד ועקב, יעקב, יוד בעקב. מה זה יוד בעקב? זה להאיר יוד על שם החוכמה נאמר, שהחוכמה של הצדיק מאירה עד לעקביים, ושמה זה מה שתופס את נשמות ישראל בתוך העקביים. הצדיק מחלץ אותנו מהעקביים של עשיו, כי העקביים של עשיו זה כל השערות, כל השערות הרגשיות, כל הכעסים, הקפדות, תאוות, שיגונות, כל הדמיונות האלה, זה נקרא השערה של עשיו. לכן הוא היה איש שעיר שעושה שערות, שערות בתוך הלב שלנו, וכמה, באיזה קלות אדם תובע במקומות האלה, ונבלע במקומות האלה, ולא יודע איך להסתדר עם זה. העצה וידו אוחזת בעקב עשיו. החוכמה והתורה של הצדיק מאירה עד לסוד העקביים של עשיו. זה כבר התורה מלמדת אותנו שכבר בהולדה, כבר בהולדה של יעקב אבינו, כבר התגלה הדבר הזה. שהעצה של הדורות האחרונים של העקבת הדמשיכה, שזה העקביים של עשיו, זה יהיה על ידי ידו אוחזת בעקב עשיו. רמז נוסף לדבר הזה, עוד רמז לדבר הזה, כתוב, עכשיו אנחנו בעזרת השם עוד כמה ימים מגיעים לחנוכה, הגמרא אומרת, בעזרת השם נרחיב בזה, שהעניין של חנוכה זה עניין מאוד מאוד גבוה, זה עניין מאוד גבוה, כל הנר של חנוכה, פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר, שבכל השלבת של חנוכה זה חצי סנטימטר, החצי סנטימטר הזה רבנו הארי, ועוד יותר בהרחבה, אחד מגדולי המקובלים, הרשש, כותבים על זה אין סוף סודות, אין סוף סודות, כותבים מה מאיר בתוך החצי שלבת, כל העולמות מאירים בחצי שלבת הזאת. זה, אבינו אומר, זה הכל אור של הצדיק האמת, האור של יעקב אבינו, הצדיקים האמיתיים, הם מאירים בתוך השלבת הזאת. לכן, שימו לב איפה אנחנו מניחים אותה, מניחים אותה מחוץ לפתח של הבית, ברשות הרבים, מניחים אותה מתחת לעשרה טפחים, עשרה טפחים זה בערך 80 סנטימטר, פחות מ-80 סנטימטר, בגובה חצי מטר, לא למעלה, למטה להניח אותה. והגמרא אומרת, עד מתי מאירים את האור של, עד כמה זמן צריך להדליק את הנר של חנוכה? עד שתכלה רגל מן השוק, ככה כתוב בגמרא, עד שתכלה רגל מן השוק. מה זה תכלה רגל מן השוק? יש לזה פירושים על פי פשט הדברים. יש בזה פירושים על פי פשט הדברים, בעזרת השם שבוע הבא קצת נדבר על זה. אבל על פי הפנימיות, מה זה עד שתכלה רגל מן השוק? עד שהאור הזה הגדול של חנוכה יעלה את כל הנשמות שנפלו בסוד הרגלין.
לכן כל העניין של חנוכה זה תיקון החיגר, זה תיקון הרגלין. זה לכן צריך להעיר את זה עד שתכלה רגל מן השוק. אז זה מה שרבנו אומר, שהחכם הניח בן חיגר, רבנו למעשה מרמז על כל הדורות שלנו, על כל הדורות ממנו ואילך, אבל בפרט על הדורות של העקבת עד המשיחה, שנפלו לבירורים, לקשיים, להתמודדויות עצומות ונוראיות מאוד עם כל הנושא של העולם הרגש, והיסוד הראשון, רבנו במשך, בתוך הסיפור, הוא מלמד אותנו כמה וכמה עצות, נותן לנו הבנות, איך מתמודדים עם כל מציאות החיגר. אבל כבר היסוד הראשון זה, כמו שכתוב, שאמרנו, ידו אוחזת בעקב עשיו, שהנר של הצדיק, האור של הצדיק, זה הנר, סוד הנר של חנוכה, יורד למטה למטה, אל המקום שבו אנחנו מציעים, ומאיר לנו כדי שנוכל לעלות מהמקומות. לכן העצה הראשונה שאנחנו לומדים, העצה הראשונה שאנחנו לומדים זה קודם כל לדעת ההתקשרות עם הצדיק. עצם העובדה שאדם במקומות האלה מתקשר עם הצדיק, זה כבר, כל העניין של הצדיק זה לתת לנו שכל ודעת נכונה איך להתמודד פה. לכן ברגע שאדם כבר מתחיל להתקשר עם הצדיק, זוכה לנסוע לצדיק בראש השנה, ללמוד את התורה, שדל לקיים את העצות של הצדיק, כל זה נותן לו, זה ממש הכניסה, הכניסה לבירור הנכון, לבירור הנכון של עולם הרגש. אמרנו פעם שעל עוד דרך, הגמרא מספרת, הגמרא במסכת תוריות, יש שם מעשה מעניין, שהיה מחלוקת בין חכמי ישראל, בין רבן שמעון בן גמליאל, לבין רבי מאיר ורבי נתן. ורבי מאיר ורבי נתן, היה להם איזושהי בחינה של מחאה, כנגד רבן שמעון בן גמליאל, והם יצאו ללמוד מחוץ לבית המדרש. יצאו ללמוד מחוץ לבית המדרש, וזה שהם יצאו ללמוד בחוץ, זה גרם שהיה איזשהו סוג של, איזושהי בחינה של ביזיון לרבן שמעון בן גמליאל. אז אומרת הגמרא, שלכן, בגלל שנגרם על ידם, הם עשו את זה לשם שמיים כמובן, אבל מכאן שנגרם על ידי רבי מאיר ורבי נתן, ביזיון לרבן שמעון בן גמליאל, אומרת הגמרא, לכן מכאן ואילך הם לא נקראים בשמותם, אלא איך הם נקראים? רבי מאיר מכונה בשם אחרים, אחרים אומרים, כל מקום שכתוב בשס, אחרים אומרים, הכוונה לרבי מאיר, או יש אומרים זה רבי נתן, אז רבי מאיר ורבי נתן זה אחרים אומרים או יש אומרים, זה ככה אומרת הגמרא. כל זה למה? כי הם יצאו החוצה, ללמוד תורה בחוץ. אז אמרנו שרבי מאיר, גימטריה של מאיר זה נר, נר עם הכולל. זה הנר שמאיר את האור של האלוקות, זה רבי מאיר. הוא היה חכם גדול מאוד מאוד. ומה הוא עשה? רבי מאיר היה חכם כזה גדול, שהוא יצא מחוץ לבית המדרש כדי להאיר תורה החוצה, לנשמות שנפלו מחוץ לתורה, שבסוד הרגלין. לכן רבי מאיר זה הסוד של נר חנוכה, שיצא החוצה כמו נר חנוכה, להעיר לנשמות הרחוקות ביותר, והוא נקרא אחרים, למה הוא נקרא אחרים? כי הוא מברר את כל העבודה זרה שיש, כמובן את כל הפגמים שיש בחוץ, שנקראים בשם אלוהים אחרים, הוא יצא לברר את זה שם. אז הוא אומר, באמת, בפשט זה היה פגיעה בכבודו של רבן שמעון בן גמליאל, אבל בפנימיות, רבי מאיר, שהוא הצדיק, שיצא החוצה לתקן תיקון מאוד גדול. תמיד עם הצדיק, תמיד יוצא התלמיד שלו רבי נתן, גם עם רבנו, תמיד רבי נתן יוצא החוצה לברר עם הצדיק כדי להעיר לנשמות הרחוקות ביותר. אז זה למעשה בכלליות, זה היסוד, שכל הקושי הגדול שלנו זה הבירור בעולם הרגש, בעולם התאווה, לברר את זה. הנקודה הראשונה זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק. זה ההתחלה, זה היסוד של הדברים. עוד נקודה בדבר הזה, זה שמאוד חשוב לדעת, תמיד אדם ישתדל מאוד ללמד את עצמו לחשוב על מה שהוא מרגיש. כוונה, לא להרגיש דברים בלי שום מחשבה. בדרך כלל איך זה הולך? הרגש מפעיל את המחשבה. נלמד קצת איך השכל יפעיל את הרגש. נסביר. אם רובן כועס על שמעון, זה הולך ככה, בדרך כלל, ברוב העולם. אם רובן כועס על שמעון, מיד איכשהו כועס עליו, הוא מקפיד עליו, אחרי 10 דקות, אחרי הכל, כל יהודי הוא חכם, כתוב, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה כולה, כל יהודי חכם, אחרי 10 דקות זה הרבה זמן,
אחרי 4-5 דקות שרובן כועס על שמעון, יש לו כבר 13 סיבות מוצדקות למה באמת צריך לכעוס על, על שמעון. זה מיד, זה יורד אוטומטית, פתאום יש לו השגות אלוקות. יש לו 13 סיבות שהוא יודע, הוא מצדיק את הכעס שלו על, על רובן. באמת, כל הסיבות הם נולדו בגלל שהוא כועס. קודם כל הוא כעס. אחרי זה לא נעים לו מה, אני סתם כועס, בלי שום סיבה, אין שום בעיה. מיד אני אראה לך 13 סיבות, איך אני צודק בזה שאני כועס על שמעון. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לדעת כלל מאוד גדול. לאט לאט, זה עבודת חיים, זה לא הולך ביום אחד, להתבונן בעולם, למה אני מרגיש מה שאני מרגיש? למה אני כועס עליו? למה עכשיו אני מרגיש שאני רק רוצה לקחת איזה סכין, להוריד לו את הראש, לעשות לו איזה תיקון של דש, אני מרגיש בלב לגבי. לעצור, לחשוב רגע, להתחיל להתבונן בעצמנו, ולזכור יסוד מאוד גדול בדבר הזה. לזכור יסוד מאוד גדול, קודם כל, גם אם הוא עשה לי דבר לא בסדר, וגם אם הוא לא צודק, השם צודק בדבר הזה. זה תמיד לעלות את המציאות הלא נעימה שלנו, לעלות את זה אל הקדוש ברוך הוא, להבין, השם עשה לי פה משהו, הוא מדבר איתי דרך הדבר הזה. לפני שאני מרביץ לו, יורה בו, כבר נכנס איתו בכעסים והקפדות, להתבונן קודם כל בעצמנו. שאנחנו נתבונן בעצמנו על מה ולמה, על מה ולמה אחרון האף הגדול. לסיום, נגיד, בהמשך הסיפור, רבנו מספר את זה, שאנחנו נראה בדיוק איך זה קורה, אבל היו צדיקים משוגעים. היה כזה, בהמשך הסיפור יש כזה מושג, שרבנו כותב שיש צדיקים משוגעים. מה זה צדיקים משוגעים? 5 דקות הוא צדיק, 5 דקות הוא משוגע. היו מסתובבים בין להיות צדיק, בין להיות משוגע. אז רבנו מציין נקודה מאוד מעניינת. בשעה שהם היו צדיקים, הם היו אומרים, אותם אנשים שהפכו להיות צדיקים משוגעים, בהמשך אנחנו אומרים איך זה קורה בדיוק ולמה. אבל זה המציאות, יש צדיקים משוגעים. אז פעם היו צדיקים, פעם משוגעים. ברגע שהם היו צדיקים, מה הם אמרו? חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו מצטערים. ברגע שהם היו משוגעים, הם ישימו אחד את השני. הם ישימו את השני, אתה השם, אתה, הכל קרה בגללך. אז מישהו אמר לי דיוק נפלא מאוד בדבר הזה. שים לב, כשאדם יודע שהבעיות בו בתוכו, אז באותו רגע הוא נקרא צדיק. ברגע שאתה מתחיל להשיב את השני, אז אתה נקרא משוגע. זה מה שרבנו בא ללמד אותנו. זה לכן אנחנו צדיקים משוגעים בדור שלנו. יש זמנים, אנחנו מבינים שבגלל האבונות שלנו, בגלל דברים שעשינו לא בסדר, קורה מה שקורה והכל מתרחש, אבל לפעמים יש רגעים שאנחנו רק מאשים את השני. אשתי אשמה, הילדים שלי אשמים, ההורים שלי, הכוונה, לא תמיד הכל ביחד, זה האפשרויות, אני אומר, עושה רשימה של האפשרויות. האישה לא בסדר, הילדים לא בסדר, ההורים לא בסדר, השכנים לא בסדר, הבעל הבית, ואם הם במקרה כולם בסדר, הולכים לנתניהו. נתניהו אף פעם לא בסדר. ואם מישהו אוהב את נתניהו, אז אובמה, בטח לא בסדר, פוטין, לא, נמצא כבר מישהו בכדור הארץ, זה בעיה למצוא מישהו בכדור הארץ שהוא אשם בכל מה שקרה לנו. אז רבנו אומר, שאדם יודע לקחת אחריות ולהבין בשבילי נגרם כל זה, אז באותו רגע הוא עם שכל נכון. ברגע שאדם מתחיל להשיב את השני, אז בעצם הוא נקרא משוגע, ככה אומר רבנו. עכשיו כל זה, כשאדם לומד לאט לאט להבין, אם קורה לי דברים לא נעימים, מישהו צייר אותי, ביזה אותי וכן הלאה, זה סיבן שיש פה, יש לי איזה תיקון בזה. ככל שאדם לוקח את זה ללימוד כזה, לא עכשיו עם עצבות או שיגונות. רגע, השם, אתה מדבר איתי, אתה מלמד אותי, משהו לא בסדר בי, אני הולך לעשות חשבון הנפש, אני הולך קצת להתבונן, להתמודד. ברגע שאדם יודע את הנקודה הזאת, ללכת, להפנות את האצבע אל עצמו, ולא אל מישהו אחר, באותו רגע אדם עושה תיקון מאוד מאוד גדול בעולם הרגש שלו. אי אפשר לתאר כמה מתנות בעולם הרגש אדם מקבל ברגע שהוא לוקח את האחריות על עצמו. ואם הוא ישים מישהו אחר, הולך עכשיו לחיות עוד 3 חודשים באיזשהו סרט של שערת רגשות וכן הלאה וכן הלאה. ואם אדם אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, משהו בי לא בסדר, אני עושה חשבון הנפש, אם צריך להעיר משהו לשני, אני גם אגיע לזה. אבל קודם כל, אני אתבונן מה אני צריך לתקן בדבר הזה. ואז אדם עושה את זה, מיד הוא זוכה להשיג תיקון בעולם הרגש שלו,
תיקון גדול מאוד מאוד, זה תיקון הרגלין מאוד גדול ברגע שאדם זוכה לדבר הזה. אומר דוד המלך, רגלי חסידה וישמור. למה דוד המלך זכה להגיד רגלי חסידה וישמור? שימו לב, מה זאת אומרת? אתה שומע רק את הרגליים של החסידים? מה עם שאר החסידים? את הגוף של החסידים, את החזה של החסידים, אתה לא שומע, רק את הרגליים שלהם אתה שומע. דוד המלך אומר לנו דבר עמוק, רגלי חסידה וישמור, שמגיעים לבירורים של הרגלים, שזה הנפש, זה עולם הרגש, הקדוש ברוך הוא שומר אותם שמירה מיוחדת. לא נותן להם להיסחף, לא נותן להגיע לו טעויות גדולות. למה? למה דוד המלך ידע להגיד ולהשיג את ההשגה הזאת, רגלי חסידה וישמור? כי דוד המלך ידע לקחת אחריות. דוד המלך ידע, יש בעיות, אני השם. היה הולך לעשות חשבון הנפש. היה מקבל על עצמו. אחרי כשנתן הנביא בא אליו ואמר לו, משל כבשת הרש, אדם עשיר לקח כבשה מהשכן העני, ואמר לו, כבוד המלך, מה הדין של האדם הזה? מה אמר לו דוד המלך? בן מוות האיש, גזל את העני בן מוות. מה אמר לו נתן הנביא? אתה האיש. אתה, כל המשל הזה שסיפרתי זה עליך. אתה לקחת את כבשת הרש. לאוריה הייתה אישה אחת, לקחת אותה. אתה האיש. מה דוד המלך אומר? צריך לדעת שדוד המלך, שהוא היה לקחת בת שבע, היא הייתה גרושה. היא הייתה בתולה, והייתה גרושה. ואוריה כבר היה למעשה, היה לו דין מוות וכן הלאה. היה לו הרבה סיבות לקחת לדוד המלך לקחת את זה. אבל כשנתן הנביא בא ואומר לו, אתה האיש. מה אומר לו דוד המלך? חטאתי. חטאתי אל השם. הוא לא מתחיל להאשים אחרים. הוא ישר קודם כל לוקח את האחריות על עצמו. אני בודק קודם כל איפה הטעות שלי. אומר לו נתן הנביא, גם השם הביא חטאתך לא תמות. אומרים חזל, אם דוד המלך היה מתחיל רק להגיד תירוצים, למה לקחת? אותו רגע היה על דוד המלך פסק דין מוות, בשמיים הכוונה. היה עליו דין מיטה. איך הוא ביטל את זה? שהוא אמר באותו רגע לא נכנס להתנצלויות, לא נתחיל להשים, זה לא, מה אם התרחצת על הגג, מה זה השטויות האלה, מה אי אפשר לשמור על צניעות, מה זה בעם ישראל, וחוץ מזה אני ג'ילג'י וכן הלאה, אתה לא מבין את זה? הוא רק היה אומר, רק דוד המלך היה אומר, מתחיל להגיד התנצלויות, אז אומרים חזל, היה לו דין מיטה על הדבר הזה, והוא ביטל את זה מיד. למה הוא ביטל את זה? הוא לקח אחריות על עצמו. ברגע שאדם לוקח אחריות, הכוונה לוקח אחריות בחיים הפרטיים שלו, הוא מבין, כן, אני עושה טעויות, אני עושה שגיאות, אני מאירים לך, שלחו לך איזה חץ, קודם כל תגיד, בסדר, אני מתבונן. אני מתבונן, אם אומר עליי ביקורת, יכול להיות שזה שאומר עליי את הביקורת, הוא יותר בעייתי ממני, זה יכול להיות, אבל זה לא העניין שלי כרגע לעסוק בו, אני כרגע עוסק בעצמי, מה אני צריך לתקן בתוכי. זה יסוד מאוד גדול, כי ברגע שאדם יודע להתבונן בטעויות שלו, יודע איך לתקן את זה, זה כבר תיקון רגלין גדול מאוד. זה נותן משמיים, עוזרים מאוד מאוד לאדם לא להיכנס לסערות רגשיות, להיכנס לכל מיני שיגונות, לכל מיני טירופים. רוב הבעיות זה שאדם משליך את הדברים על אחרים. מה הבעיה? משבע מיליארד אנשים שחיים בכדור הארץ, אני לא אמצא מישהו שאשם במה שקורה לי, זה בדרך כלל ככה, זה השיטה. אז מוצאים, בפרט אם אדם נשוי, מה הבעיה? הכל זה יהיה אשם, זה הכי קל, זה דבר, אין דבר יותר קל, כל איש נשוי יודע מה הבעיה, הכל זה יהיה אשם. ואם במקרה היא צדיקה, בסדר, הילדים לא בסדר, ההורים לא בסדר, הדוד שלי גם כן, מה, די לא בסדר, השכן, מוצאים. אז זה מכניס את האדם לשיגונות, לרוחות שערה וכן הלאה. אז זה נקודה, אמרנו, העצות של תיקון הרגלין, העצה הראשונה זה שאדם יודע לקחת אחריות על עצמו. הוא אומר, היה פה משהו לא בסדר, מישהו ביקר אותי, מישהו ביזה אותי, טוב, בוא אני אקח, קודם כל אני בודק את עצמי. בודק את עצמי וזה תיקון גדול, זה יצא. כן, חשוב, זה נקודה חשובה. עוד, בבקשה, עוד 30 שניות של שקט. אחרי 30 שניות אפשר להפסיק אותי באמצע ולקום. רוצים באמת להגיד כמה דברים, כמה דיבורים על הנקודה של ההפצה. כמו שחלק יודעים, המותג כי היה לתהרוג,
משתדלת מאוד לעסוק למעשה בשני דברים, להפצת תורה וגמילות חסדים. זה היעדים, זה מה שאנחנו מאוד משתדלים, וברוך השם מלבד הפצת תורה שיש, צריך לדעת גם בין היתר עוזרים למשפחות עניות כמה שאנחנו יכולים, ולא צריך להגיד כמה היום יש קושי גדול. חז"ל אומרים, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח, שזה גם כן בחינת הרגלין, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה עוד בחינה של תיקון בדבר הזה. וברוך השם, יש קשיים מאוד מאוד גדולים, מאוד מאוד גדולים יש בעמותה, וצריך לדעת שכל מי שעוזר, אם לוקח דיסקים להפצה או ספרים או עושה הוראת קבע, אז צריך לדעת שכפשוטו ממש עוזר לעניין הזה, מה שחז"ל אומרים, עוזר להמשיך, שנוכל להמשיך לקיים את זה, לעסוק ב... זה ממש מה שדברי חז"ל, למה יעשה אדם ינצל מחבלי משיח, לעסוק בתורה ובגמילות חסדים. לכן כל מי שיכול לעשות הוראת קבע, לקחת עניין של הדיסקים, תבוא עליו הברכה.